טוב, שלום לכולם, קוראים לי גלעד ויש לי בעיה. אני שונא סרגלי ניווט. Navigations bar, אלה שנמצאים שם למעלה בראש כל אתר, או אם זה במובייל אז יהיה לנו את השלושה קווים האלה שאנחנו נוכל לפתוח. והסיבה שאני שונא אותם היא שיש אותם בכל אתר. זה כמעט תמיד נראה אותו דבר. לא משנה לאיזה אתר נלך, אנחנו תמיד נדע איפה למצוא את זה, זה יתנהג פחות או יותר באותה צורה, זה ייראה אותו דבר, וזה תמיד תוחם לנו ככה, ומסגר לנו ככה את כל האתר, בתוך איזה שהם גבולות, ואיך שאנחנו נבוא לעצב אתר, זה בערך יהיה הדבר הראשון שאנחנו נניח שם, כי זה החלק הקל, כי הוא תמיד יהיה שם. וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לדבר היום. איך אנחנו לוקחים אתרים ומתחילים לשבור את כל התבניות שאנחנו מכירים, והופכים אותם למשהו אחר. אז שלום, קוראים לי גלעד, אני עובד בחברת לייטריקס קרוב לשלוש שנים בתור חוקר, ובהכשרה שלי הייתי בתוכנית משולבת שמשלבת תואר במדעי המחשב של האוניברסיטה העברית ביחד עם תואר של תקשורת חזותית בבצלאל, ותמיד הרגשתי שבגלל שגם היה לי את הכלים הטכניים לכתוב אתר וגם הכלים הוויזואליים בשביל לעצב את האתר, הצלחתי לעצב אתרים שהם הרבה יותר נועזים, הרבה פחות נופלים למוסכמות ולנורמות המקובלות. אז תרשו לי בבקשה לשתף אתכם אתר שבניתי לכבוד ההרצאה הזאת. אוקיי. אז אנחנו הולכים לדבר קודם כל על הבסיס של כל אינטראקציה, בין אם זה באתר או בין אם זה באפליקציה. והדבר הזה זה נקרא איבנטים. איבנט, אירוע, בעצם זה איזשהו דבר ש... קורה בכל פעם שיש לנו איזשהו שינוי בסטטוס של האתר. למשל, אתם יכולים לראות כאן, כשאני מזיז את העכבר, כשאני לוחץ עליו, כשאני לוחץ על ההחצן הימיני, כשאני גולל, כל דבר כזה זה בעצם איזשהו שינוי בסטטוס של האתר, והשינוי הזה משגר איבנט. ואני, בתור אחד שרוצה להשתמש באיבנטים האלה, או לשנות איזשהם התנהגויות באתר, בוחר לאיזה איבנטים אני מקשיב. בעצם לכל איבנט אני שם איזשהו ליסנר. שתפקיד של הליסנר הזה, זה כל הזמן לבדוק מתי איבנט מהסוג שמעניין אותי קרה, ומה לעשות במידה ואני מזהה שהוא קורה. אוקיי? אז בעצם, כמו שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, יש המון המון סוגים של איבנטים. כל מה שאתם רואים במסך לפניכם, זה גם לא רק איבנטים ספציפיים, אלא משפחות של איבנטים. למשל, המאוס איבנטס פה, זה בעצם משפחה שלמה של איבנטים כמו hover, click, movement, scroll, right click, left click, key down, key up, אז באמת אפשר ללכת לאיבוד. אז ניסיתי לחלק לכם את זה לשש קבוצות עיקריות, שיהיה לנו קצת יותר קל להתמצא בזה. אז אנחנו מדברים על איבנטים שהם, זו אולי הקבוצה העיקרית והכי שימושית, שהם בעצם איבנטים שקשורים ל-UI, שזה כל איזושהי תזוזה, על ידי עכבר, מקלדת, טרקפד, אפילו ספיץ', כל פעם שאנחנו מדברים, בעצם יש לנו רמקולים במחשב שקולטים את המידע הזה במידה והוא מעניין אותנו. יש לנו כל מה שקשור לפורום איבנטס, אוקיי? פורומים באתרים זה בעצם כל תיבת טקסט או צ'קבוקסים, בעצם כל הזדמנות שיש ליוזר למלא איזשהו מידע, זה נקרא פורום. ומן הסתם, תדמיינו כל אתר שיש לו יוזר וסיסמה, כל אתר שיש בו אפשרות לשלוח מייל לכותבים של האתר, לבעלים של האתר, אז בעצם כל דבר כזה קשור לאיבנטים שקשורים לפורום, אני יכול לדעת מתי יוזר מקליד שם, הפוקוס איבנט, מתי הוא לוחץ על התיבה הזאת, מתי הוא לוחץ מחוץ לתיבה הטקסט הזאת, מתי הוא עושה סבמיט, מתי הוא עושה ריסט, אוקיי? הקבוצה השלישית שלנו רלוונטית יותר לאתרים שהם דסקטופ, ובעצם כל אותם איבנטים שקשורים לחלון עצמו. כל דבר שקשור להזזה של החלון, לסגירה שלו, לדרג אנד דרופ, לחיפוש קונטרול F, להדפסה קונטרול P, לטקסט סלקשן שבוחרים לי כמות מסוימת של טקסט. אוקיי, משם אני עובר לקבוצה שזו אולי הקבוצה הראשונה שאנחנו נתקלים בה, שהיא לא נגרמת על ידי יוזר, אלא דווקא על ידי סרבר. כל מה שקשור לסרבר איבנטס, כל מה שקשור לתקשורת שלי עם השרת, מתי דף סיים לטעון, או האם הייתה לי שגיאה בטעינה, האם יש לי איזה שהם פופים של הודעות בזמן שאני מחובר, אוקיי?
קבוצה חמישית, שאנחנו נדבר עליה עוד בהמשך, זה קשור ל-CSS events. CSS זה בעצם הקובץ שמגדיר את העיצוב, את העיצוב הסטטי של האתר. כלומר, עיצוב שהוא לא משתנה, שהוא קבוע מראש איך שאני טוען את האתר, זה יופיע לי ב-CSS. צבעים, פונטים, מיקומים, וכל דבר אחר שאתם יכולים לחשוב עליו, זה יוגדר ב-CSS, וה-CSS הזה גם מאפשר לי לדעת מתי אנימציות מסוימות שהגדרתי הסתיימו, ועוד דברים שניגע בהם בהמשך. והקבוצה האחרונה זה באמת אותם איבנטים שקשורים למובייל, שהם באמת ייחודיים רק לאתרים שירוצו על מכשיר. אני צריך לתת להם מחשבה ברגע שאני מעצב אתר שאמור להיות מותאם גם למובייל. אוקיי? אז אני מניח שעד לכאן לא חידשתי עם אתכם הרבה, ובין אם התעסקתם בזה או לא, אלה דברים שיכולתם לתאר לעצמכם שהם מתנהלים בצורה כזו או אחרת. וזה גם לא המטרה של ההרצאה שלנו. מה שאנחנו נראה עכשיו זה כל מיני שיטות איך אנחנו מנצלים את האיבנטים האלה בשביל לשבור תבניות קיימות. אוקיי? ובואו נתחיל למשל עם קליק איבנט, האיבנט הבסיסי ביותר. בעצם כשאנחנו לוחצים על אלמנט מסוים, לרוב הקליק הזה אמור להיות לו איזשהו שימוש פרקטי. לרוב זה אמור להעביר אותי אולי לדף אחר או לגרום לאיזושהי פעולה לקרות, אבל הקליק יכול לגרום גם לכל מיני פעולות מן הסתם עיצוביות שיכולות להשפיע על ההתנהגות של האלמנטים שאני לוחץ עליהם. אם אני אוסיף איזו תכונה שנקראת transition, שמאפשרת לי לעבור בין המצבים האלה בצורה חלקה, זה בכלל אני מקבל איזשהו משהו שהוא הרבה יותר מספק והרבה יותר נעים. הכל תלוי מה המטרה של הדבר הזה. אוקיי? וזה השלב הריסקי. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך לחשוף לכם את הברקוד הזה. הברקוד הזה זה בעצם קישור לאיזושהי אפליקציית מובייל, אתר מובייל שבניתי גם במיוחד להרצאה הזאת, שאתם מוזמנים עכשיו לשלוף את הטלפונים שלכם, לסרוק, להתחיל לשחק ביחד איתי, רק בקשה קטנה בשביל שגם תצליחו להפיק דברים מההרצאה הזאת, ולא רק לשחק, יהיה לכם גם את הקישור הזה לאחר כך, תנסו להיות איתי כל פעם על אותו עמוד שאני מדבר עליו, כדי שבאמת יהיה לכם קונטקסט. אז אני אתן לכם עוד כמה שניות, ואנחנו עוברים הלאה. אז ראינו דוגמה ל-Yes No Events, אוקיי? קליק, אני קורא לזה Yes No Event. היה קליק או לא היה קליק. אבל יש לנו איבנטים, האיבנטים נושאים עימם כל מיני פרטי דאטה רלוונטיים. הכל תלוי במה סוג האיבנט ואיזה מידע יכול להיות רלוונטי לאיבנט הזה. למשל, תזוזה של העכבר או של האצבע שלכם כשאתם על הפלאפון. אוקיי, זו אולי התנועה הבסיסית ביותר, גם מחווה שהיא מאוד פונקציונלית, אוקיי? ללחוץ על דברים, לשוטט, אבל גם הפעולה הזאת יכולה להביא את ההתנהגות חדשה לגמרי. ובואו נסתכל על כמה דוגמאות. למשל, הפוינטר שלנו, הדבר שאותו אנחנו מזיזים, הוא לא חייב להישאר במוסכמות של יד קטנה בתור פוינטר, או של חץ, או של זכוכית מגדלת, אלא אני יכול לייצר בעצם איזה קורסור שאני רוצה, איזה פוינטר שאני רוצה. ותדמיינו איך זה בשביל היוזר לקרוא אלמנט מסוים, כשהוא מגיע לאיזשהו אלמנט שאתם רוצים למקד אותו עליו, שישים לב אליו, אתם משנים לו את העכבר ופתאום וואו, איזה וואו אפקט זה יכול לעשות שבזמן הקריאה, פתאום העכבר שלי משתנה, אוקיי? בואו נראה דוגמה נוספת, גרדיאנטים, אוקיי? זה, אני מניח שיצא לכם להתקל בכמה אתרים כאלה, לי יצא הרבה בתקופה האחרונה להתקל באתרים שמשנים באמת את הרקע בהתאם למקום של העכבר, וגם הדבר הקטן הזה גורם ליוזר להרגיש שהוא איזשהו חלק אקטיבי שמשפיע על ההתנהגות של האתר שלנו. כמו כן, גם זה לא יפתיע אתכם שאנחנו יכולים לחשוב על כיוון של מברשות, על כיוון שבו אני זוכר את המסלול של העכבר גם אחרי שהוא היה שם. איזה אינטראקציה נחמדה זה יכול להיות שאני מגיע לאיזשהו חלק במסך שבו פתאום המסלול של העכבר שלי גם באמת מצייר משהו, אוקיי? ודוגמה נוספת וקצת מספקת, שבו אני משנה את המיקומים של אלמנטים במסך שלי בעצם לאיפה שהעכבר של היוזר נמצא. תדמיינו איזה חוויה נחמדה זה יכולה להיות אם יש כל מיני אלמנטים שנשארים במקום שלהם בזמן שאני זז עם העכבר, אבל יש להם איזשהו שינוי ביחד עם העכבר שלי. פתאום החוויה הזאת הופכת להיות אחרת לגמרי. החוויה של השיטוט היא לא רק פסיבית, אלא אני גורם לדברים לזוז באתר, בלי שעשיתי הרבה יותר מדי. אוקיי?
עכשיו בוא נראה דוגמה לאיזשהו איבנט נוסף שקורה כמעט בכל אתר, איבנט של סקרול. אוקיי, סקרול איבנט עם מאוס פוזישן, היה לנו את המידע של איפה המיקום של העכבר נמצא, ואיזה דברים אני יכול לעשות עם זה, אז מן הסתם בסקרול אני אצפה שיהיה לי את המידע של כמה סקרול קרה בזמן שהיוזר ביצע את הסקרול. אוקיי, מה הדלטה בין המצב הקודם למצב הנוכחי? ואני יכול לקחת את הדבר הזה ולהשתמש בו בשביל לייצר חוויה אחרת לגמרי. אוקיי? אז בואו נראה למשל את הדוגמה הזאת. Sticky elements, כשאני מגדיר אלמנטים להיות sticky, אני בעצם מגדיר להם לא להמשיך ביחד עם הגלילה של הדף. זה קורה בנביגיישן בר הארור, אוקיי? שהוא תמיד נשאר לנו למעלה, גם בזמן שאנחנו גוללים למטה. אבל הסטיקי הזה זה דבר שהוא יכול להיות דינמי. תדמיינו את היוזר קורא וגולל טקסט, ומדי פעם יש איזו מילה שנתקעת במקום מסוים בזמן הגלילה, ולא ממשיכה הלאה, אלא היא נשארת שם. זה יכול לייצר איזושהי חוויה מאוד מעניינת, וגם לייצר איזושהי תקשורת עם היוזר לאלמנטים מסוימים שאנחנו רוצים שישימו לב אליהם. אוקיי? אותו דבר גם פה נתתי את הדוגמה של הגרדיאנטים, שגם הגרדיאנט יכול להיות איזשהו שינוי ברקע ככל שאני גולל. אוקיי, ואולי אני יכול לזהות את המיקום שלי בגלילה, לאו דווקא על ידי איזשהו סקרול בר בצד ימין, אלא דווקא על ידי איזשהו פס צבע, שהצבע שלו משתנה, ככל שאני מגיע לאזור מסוים בגלילה. אוקיי, אני פתאום יוצר פה ערוץ תקשורת חדש, שהוא לא מתכתב עם אותם תבניות שבלונות, של סרגן ניווט בצד, שזז עם הגלילה. אוקיי? בדוגמה השלישית, נחבאתי איזה שלוש דברים שונים שמעניין לדבר עליהם. אחד זה כיוון הגלילה, אוקיי? אני יכול לקחת את הדלטה הזה ולהחליט שמסיבה מסוימת הגלילה שלי לא תהיה מלמעלה למטה, אלא היא תהיה הצידה למשל. או כל זווית אחרת שאני אבחר, אני אוכל להזיז את האלמנטים בכיוון שלהם ולקבל פתאום איזושהי חוויה שהיא הרבה יותר ייחודית. דבר נוסף שאנחנו רואים פה זה את האפקט של פרלקס, אוקיי? שאני מזיז אלמנטים במהירות שונה, ועל ידי כך מקבל איזושהי אשליה של עומק. דבר שלישי שאנחנו רואים, זה שהעיצוב יכול להשתנות בהתאם לפוזישן, בהתאם למיקום בגלילה, אוקיי? ואני יכול לדאוג שאלמנטים כשמגיעים למיקום מסוים בגלילה, ישנו את העיצוב שלהם. גם זה, תדמיינו למשל שאני גולל את טקסט, וכל פעם שמילה מסוימת, אם אני רוצה להדגיש מילים, כל פעם שהמילה מגיעה לאיזשהו מקום בגלילה, היא פתאום מקבלת background color. או משנה את הגודל שלה, או את המשקל של הפונט. אוקיי? אני יכול לייצר פה ערוץ תקשורת חדש שמתבסס על הגלילה. ודוגמה אחרונה, דוגמה שאני גם די אוהב, זו הדוגמה הזאת שבה אני בעצם משלים ציור באמצעות הגלילה. למה אני כל כך אוהב את הדוגמה הזאת? כי תדמיינו לכם שאני מחליף את אותו סרגל ניווט באיזשהו ציור בתחתית הדף, שהולך ומתמלא ככל שאני גולל. על הציור הזה יכולות להיות לי גם כל מיני צמתים מסוימים, שברגע שאני לוחץ עליהם זה מקפיץ אותי לצ'פטר שאני רוצה לקרוא, וזה בעצם דרך חדשה לניווט באתר. ומפה אני רוצה לדבר קצת על איך הדבר הזה קורה, ולהגיד איזה מילה או שתיים על הפורמט SVG. אני מניח שבתור המתכנתי ווב או אדוקציות או בכללי, יצא לכם להתעכב בפורמט SVG. SVG, Scalable Vector Graphic, זה איזשהו פורמט לשמור תמונה, שבמקום לשמור את המידע של הפיקסלים עצמם, ואיזה צבע כל פיקסל מחזיק, אני בעצם שומר מידע על הפה, על המסלול של אותו ציור. תדמיינו שהציור שלי מורכב מקווים ונקודות, ואני פשוט זוכר את המיקומים שלהם, ואת הצבע קו ואת העובי קו, במקום ממש לזכור את הפיקסלים. הדבר הזה הוא סופר שימושי באתרים, והסיבה שהדבר הזה הוא מאוד שימושי באתרים, זה שבעצם זה גורם לכל האובייקט הזה, התמונה הזאת, להיות מאוד דינמית. כי בעצם אני מצייר אותה on the fly. אני לא שומר וטוען אותה, אלא אני ממש מצייר אותה on the fly, ואז אני יכול לשנות דברים כמו עובי קו, צבע קו, כמו שאתם רואים פה את המילוי של הקו, פרופורציות בעצם לגודל מסך, אוקיי? ואני יכול לשנות את הכל על ידי קוד, אוקיי? זה יכול להיות אפילו משהו דינמי שמשתנה תוך כדי איבנטים שונים שמשנים לי את העיצוב של ה-SVG. אוקיי? אז שלוש סיבות להשתמש ב-SVG. א', הוא שוקל הרבה פחות,
וכאחד כזה, הוא גם נטען מאוד מהר. דבר שני, הוא באמת דינמי, ואני יכול לשנות אותו, תוך כדי שדרך הקוד, אוקיי? אני ממש יכול לשנות את ההתנהגות שלו ואת הנראות שלו דרך הקוד. דבר שלישי, מבחינת גם איזושהי התאמה למסכים שונים, זה הרבה יותר קל, כי אני יכול להגדיר בעצם את הקנבס, והציור יהיה בהתאם, אוקיי? אז זה למה כדאי לכם לעבוד עם SVG, כל עוד זה מתאפשר, באייקונים, באלמנטים שונים של המסך. ומפה אנחנו עוברים לדוגמה כמעט האחרונה. דוגמה שמדברת על אנימציות, אוקיי? בואו נראה את הדוגמה של לטעון עמוד ככה נניח, ואני מקשיב ל-Load Event, ואני יודע שהעמוד שלי טען, ובבת אחת איך שהעמוד ניתן, אני מציג את הדף ליוזר. זו שיטה אחת. אבל מה אם אפילו תוך כדי הטעינה של הדף, האלמנטים מתגלים בהדרגה, אוקיי? בעצם מה שאני יכול להרוויח מזה שהאלמנטים האלה מתגלים בהדרגה, זה בעצם נותן לי אופציה להכווין את היוזר למקומות שאני רוצה שהוא יסתכל. תדמיינו איך האנימציות יכולות לשדרג את חוויית השיטוט של היוזר, על ידי זה שאני פתאום מכווין את תשומת הלב שלו למקומות מסוימים. פתאום הדף נראה סטטי, אבל ברגע שאני מגיע למקום מסוים בגלילה, מתחילה איזושהי אנימציה. מיד העין שלי רגילה לראות זוזה, איך שאני רואה את הזוזה, מיד הפוקוס שלי הולך לשם. אוקיי, ובעצם זה איזושהי שיטה שיש לנו, כמפתחים, להכווין את תשומת הלב ואת המבט של היוזרים שלנו. ופה מגיעים לידי ביטוי גם האיבנטים שדיברנו על ה-CSS, כי בעצם על ידי זה שאני מגדיר אנימציה, אנימציה, אגב, לא אמרתי את זה, אבל אנימציה ב-CSS מוגדרת על ידי keyframes. אני יכול להגדיר צבע ומיקום וכל תכונה שאני רוצה, שקיפות, כל תכונה שאני אבחר, ולקבוע בזמן אפס מה התכונה הזאת מכילה, וכל שלב בדרך עד אחד, עד שאני מגיע לסוף האנימציה. ואני יכול לקבל גם איבנט מסוים שיגיד לי מתי האנימציה הזאת נגמרת, או מתי היא מגיעה ל-60%, ל-40%, ואז להתחיל אנימציה נוספת, וככה אני משיג את הניגון הדרגתי הזה של האנימציות שלי. אוקיי? אז לסיכום, להרצאה הזאת קוראים המימד השלישי, כי מבחינתי אנחנו מתייחסים לאתרים כאילו הם דו-מימדיים. כאילו יש לי רק את המסך הזה, השטוח, ואני מציג עליו דברים. אבל בעצם אינטראקציות, זה הדרך שלי להגיע אל היוזר, לעבור דרך המסך ולהגיע עד אליו. בעצם דרך האינטראקציות אני יכול לגרום לו להרגיש להיות שהוא חלק מהותי מההתנהגות של האתר שלי. אנחנו צריכים לזכור שמחוות זה לא תקשורת שהיא חד צדדית. מחוות זה לא רק הדרך של היוזר לתת לי מידע כדי שאני אוכל להציג לו את הדברים שהוא רוצה לראות, אלא מחוות זה גם הדרך שלי לתקשר איתו. על ידי התגובות שיהיו המחוות שלו, אני יכול ממש לפתח, להציג לו סוגים מסוימים של תוכן שאני רוצה שהוא יראה, למקד תשומת לב ולתת לו איזושהי חוויה שהיא מאוד ייחודית. מה שאני רוצה שתקחו מההרצאה הזאת זה שיש לנו את הידע ואת הכלים בשביל לייצר אתרים מיוחדים, מרגשים. אנחנו לא צריכים לקחת את כל הפאטרנים כאיזשהו משהו שהוא מובן מאליו, אוקיי? בעצם כשאנחנו מעצבים אתר יש לנו איזשהו ספקטרום בין ללכת על התבניות המוכרות שיש להם יתרונות, לבין אתר שהוא מאוד מאוד הולך נגד הכללים ונגד החוקים. ובעצם היתרון מן הסתם של ללכת על תבניות זה איזושהי קריאות של היוזר קל להתמצא, מהקיצון השני יש לו איזושהי חוויה שהיא מאוד ייחודית. אנחנו צריכים לבחור איפה האתר שלנו נמצא על הספקטרום הזה, ואיך אני יכול לדגדג ליוזר את החוויה המיוחדת הזאת. ואני רוצה בעצם שתזכרו שבעצם אתר שהוא מוצב טוב, זה אתר שמאוד נעים לשוטט בו ולהיות בו, אבל אתר שהוא סופר אינטראקטיבי, זה כבר הופך אותו למשהו שאני אזכור אחרי זה. גם אחרי שאני אצא מהאתר הזה, אני אזכור שהייתה לי שם חוויה מעניינת. ובעצם תנצלו את הכלים שיש לכם ואל תקחו את כל ההחלטות שאתם בונים אתר, כל ההחלטות הטריוויאליות, תאתגרו את עצמכם, תחשבו איך הסקרול יכול להתנהג,
תוסיפו את השכבה הזאת של מחוות כשאתם בונים את האתר ותנו להם משמעות. וזהו, תודה רבה לכם.